חזק וברוך לרב הגאון מעוז המגדול, הרב רבינוביץ, השם ישמרו וחיו, רב הכותל וכבוד הקדושים. אנחנו מחזקים את ידיו בכל המאבקים שיש לו בכותל המערבי, אם זה על הרפורמים, אם זה על נשות הכותל, המשוגעים האלו. מחזקים את ידיו שכל אשר יפנה יזכיר ויצליח. הוא ברוך השם עושה כל דבר בעצה עם גדולי ישראל, גם עם הרבנים הראשיים, כל דבר מתייעץ. אשרי ואשרי חלקו. יזכה עוד לסייעתא דשמיא ויעשה עוד כהנה וכהנה. כבוד הרבנים החשובים, הדיינים שנמצאים כאן, חברי בית הדין הגדול, אבות בתי הדין, הדיינים, כבוד מנכ"ל בתי הדין הרבניים, מנכ"ל הרבנות הראשית לישראל, כבוד הרב הראשי של המשטרה, קהל קדוש, רבי ורבותיי. אנחנו נתחיל הערב סדרת שיעורים בענייני ספירת העומר. חלק מהדברים דיברנו שנה שעברה, אבל כל שנה יש ספירת העומר. אז לכן נחזור כמה דברים, נאמר בעיקר את היסודות של הלכות ספירת העומר. נאמר בתורה, וספרתם לכם ממחרת השבת, הם מביאכם את עומר התנופה, ספרו 50 יום וכו'. בגמרא מנחות, בדף ס"א עמוד ב', שם הגמרא אומרת, להוציא מליבם של הצדוקים, שמה שכתוב מחרת השבת, זה שבת ממעשה בראשית, שבת חול המועד. לא, באים להגיד אקצור, אם לא קצור, אקצור, אם לא קצור, שבת היום, שבת היום, שלוש פעמים כל דבר בדבר. למה? להוציא מלב הצדוקים. מה זה מחרת השבת? כוונה מחרת היום טוב. במוצא יום טוב ראשון, אז מתחילים לספור את העומר, כדי שיהיה לנו 50 יום, עד חג שבועות. אם זה יהיה שבת חול המועד, אז לפעמים זה לא יצא יותר, 54, 52, אין חשבון מדויק. לכן, מחרת השבת הכוונה היא מחרת יום טוב, שגם זה נקרא שבת. זה בגמרא מנחות בדף ס"ה עמוד ב'. עמוד הבא, בדף ס"ו עמוד א', שם כתוב, אמר רבי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמר רבי, מצווה למבנה יומי ומצווה למבנה שבועי. צריך למנות ימים ושבועות. עכשיו לא שייך. חשבים לעומר, אבל עוד יומיים שלושה, שבעה ימים לעומר, שהם שבוע אחד. אחר כך 14 יום, שני שבועות. לא שומרים שבוע אחד ויום אחד, שבוע אחד ושני ימים, לא זה כוונה. כוונה פה על סוף שבוע. היום שבעה ימים, היום 14 יום, היום 21 יום, היום 28 יום. זה מצווה למנות ימים ושבועות. וכן רבנן דבר רבי אשה, גם כן כך אומרים, חכמים של בית המדרש של רבי אשה, היו סופרים ימים ושבועות. הממר חולק, מספיק לספור ימים, היום שבעה ימים לעומר, היום 14 יום לעומר. לא צריך לומר שהם שבוע אחד, שהם שני שבועות. אמר, אומרת הגמרא, אמר, זכר למקדש הוא. סך הכל זה זכר למקדש. כל העניין של ספירת העומר, כשהיה קורבן העומר קרב, ואז ספירת העומר צמוד לקורבן העומר. היום בית המקדש חרב. אין לנו קורבן, אין לנו מנחת העומר, אין לנו קורבן העומר. כשאין את זה, אז גם הספירה היא, דרבנן. זה צמוד, זה לזה. ככה משמע מהלשון. אמר, זכר למקדש. זאת אומרת, זה דרבנן. הימים והשבועות, הכל זה דרבנן. למה צריך לעשות ספור עד כדי כך, שתי שבועות, שלושה שבועות, בשביל מה? ספור ימים לבד. זה הממר אומר. משמע, שרבנן דבר רב השם, וכן אביי, שהם אמרו מצווה למנות ימים ושבועות, מה הם סוברים? דאורייתא. מי שילמד את הסוגיה, רש"י ותוספות, ככה משמע שהם למדו בסוגיה. שהממר סובר ספירת העומר דרבנן, שזה קשור לקצירת העומר, לקורבן העומר, ואילו רבנן דבר רב אשה ואביי, אומרים לא, זה דאורייתא, זה לא קשור, שני דברים נפרדים. היום אין לנו קורבן, אין קורבן, אבל יש את הספירה, ושניהם דאורייתא, ולכן צריך לספור ימים ושבועות. יש לנו פה רוב, אביי ורבנן דבר רב אשה, כנגד הממר. איך ההלכה צריכה להיות? לכאורה כמו הרוב, שספירת העומר זה דאורייתא. זה לא קשור לקורבן העומר. יש בראשונים שכך סוברים, שספירת העומר דאורייתא, תכף נפרש. ויש שסוברים שספירת העומר דרבנן.
לכאורה מה הם יענו על זה? אלו שאומרים דרבנן, יש לך אביי, יש לך רבנן דבר רב אשה, כנגד זה שם אמר, תפסוק כמו הממר, דרבנן, תפסוק כמו אביי, כמו רבנן דבר רב אשה, הם הרוב, אחרי רבים להטות. לא, אומר רבנו זרחיה הלוי, בשם רבי גאון, גם אם נגיד ספירת העומר דרבנן, אנחנו צריכים לעשות זכר למקדש בדיוק. מה עשו ספירת העומר שהיה בתמידה שהיה קיים? ספרו ימים ושבועות. היום שבעה ימים שם שבוע אחד. 14 יום שם שני שבועות. תעשה בדיוק כמו שהיה בתמידת המקדש. ולעולם זה דרבנן. זה זכר למקדש. הממר, הוא אמר, כמה זכר למקדש, מספיק ימים לבד. אבל הם חולקים עליו. מה הם חולקים עליו? שצריך זכר למקדש בדיוק. אבל לכל העלמה זה דרבנן. כך יפרשו הראשונים שסוברים שספירת העומר היא דרבנן. אבל לפי הרמב״ם, הרמב״ם פוסק שספירת העומר זמן הזה דאורייתא. כותב הרמב״ם, ונוהגת מצווה זו בכל מקום ובכל זמן. מה זה בכל מקום? בין בארץ, בין באמריקה. כל מקום המצווה הזו נוהגת. זה לא מצוות התלויות בארץ. וכן המצווה הזו נוהגת בכל זמן. מה זה כל זמן? אומר הכסף משנה, כל זמן, בין זמן שבית המקדש קיים, בין היום שבית המקדש חרב, זה לא קשור לקורבן. לכאורה, רואים, לא לכאורה, מבוהר מהרמב״ם, שהוא סבר, ספירת העומר, זה דאורייתא. למה? הוא רואה את אביי, הוא רואה רבנן דבר רב אשה, הם הרוב. הוא מסביר את הגמרא כפשוטו, שלפי אביי, רבנן דבר רב אשה, באמת זה דאורייתא, ועושים ימים ושבועות. הממר הוא שחולק, הוא אמר זכר למקדש, הלכה כמו רבים. זה הרמב״ם סובר. אומר רבי גאון, זה לא מוכרח, יכול להיות באמת זה דרבנן. רק עושים זכר למקדש בדיוק כמו שהיה בית המקדש. יש לנו מערכה לקראת מערכה בנושא הזה בראשונים. הרמב״ם לא יחידי בדבר. יש רבנו אבי העזרי, מעתיק אותו הטור פה אצלנו בסימן תף פתת. ידעו, זה סימן קצר, סימן תף פתת. ומלא מלא הלכות של ספירת העומר, תילי תילים של הלכות. אפשר לחבר ספר שלם על הנושא הזה לבד. הטור מביא דעת רבנו אבי העזרי, דעת הרוויה. אני נתתי שיעור לפני כמה שנים, זכינו, מרן עליו השלום ישב לידי, ושמע חלק מהשיעור, ואני אמרתי, הרוויה סובר, הפסיק אותי באמצע השיעור. מה זה רוויה? תגיד להם, רבנו אבי העזרי, מה אתה אומר למשה טובות, הרוויה? טוב, אז אני אמרתי, רבנו אבי העזרי, הרוויה הוא סובר, גם כן כמו דעת הרמב״ם, שספירת העומר זמן הזה, זה דאורייתא. גם באור זרוע, גם סובר ככה, גם רבי יצחק אבן גיאת, גם סובר ככה, הממרם גאון, רבי יהודאי גאון, אלו מהגאונים, כמעט 1,000 שנים, גם סוברים ככה. רבי בנימין, אחיו של בעל שבולע לקט, הוא מביא אותו, גם סובר כך. יש לנו 7 ראשונים שהזכרתי עכשיו, שסוברים שספירת העומר בזמן הזה זה דאורייתא. לעומת זאת, הר"ן מעיד שדעת רוב המפרשים, מה זה רוב המפרשים? שהיה בזמנו, זה 700 שנה, 650 שנה ויותר. הם סוברים ספירת העומר בזמן הזה דרבנן. הסופרים ימים ושבועות, שבוע אחר ושני שבועות, זה זכר למקדש בדיוק אנחנו עושים. אבל באמת זה דרבנן. כך סוברים בתוספות במנחות, בדף סמכווה ועמוד א', שפות הארוך, הם כותבים שספירת זמן הזה זה דרבנן. כך סובר הראש בסוגיה שם, מנחות סמכווה, שזה דרבנן. כך סובר הרשב"א, כך סובר, כמו שאמרתי הר"ן, כך סובר הרוקח, מהר"ן מרוטנבורג, רבנו ירוחם, רוחות חיים, נימוקי יוסף, אבו דרים, הכל בו, רבנו פרץ. יש להקת ראשונים, לא סתם אמר הר"ן, רוב המפרשים סוברים שספירת עומר הם דרבנן. ככה סוברים רוב המפרשים, עושים מדי זכר למקדש. וככה ההלכה נפסקה, כמו דעת רוב הראשונים, תכף נוכיח שככה ההלכה נפסקה. למה צריך להוכיח את זה? רוב הראשונים, יש לנו רמב״ם, בדרך כלל הספרדים עושים כמו דעת הרמב״ם, אנחנו קיבלנו הוראות הרמב״ם. כך כותב מרן בית יוסף באבקת רוחל, בסימן י' וגם בסימן למד ב' ובעוד מקומות. הרמב״ם זה אחד מעמודי ההוראה שלנו, ועושים ברוב הדברים כמו הרמב״ם. כנסת הגדולה כותב שהשולחן ערוך מבוסס בלשונו, בדרך כלל, על פי לשונו של הרמב״ם. כאן מרן השולחן ערוך עזב את הרמב״ם, ותכף נסביר למה עזב. חבוד כבוד הרב.
זכר שנים רבות, רבות. רב יעקבי, אנחנו זכינו, ברוך השם, יש לנו דיינים בבית דין הגדול וגם בבית דין הקטן, הכל. דיינים חשובים מאוד. כל פעם שאני מדבר איתם, משהו. כל התורה, ממש, אבן עזר, חושן משפט, מדהים, מדהים, זכינו. ברוך השם. הציבור אולי לא מכירים את הדיינים, הם יותר ספונים במקום שלהם, אבל אתה יודע, חיים גדולים. טוב, אני חוזר. אז אמרתי שהרמב״ם זה מה דעת רע. אפילו אחי, אנחנו תוסעים הלכה כמו דעת רוב הראשונים. יש בזה נפקה מינה להלכה. תכף תראו מה נפקה מינה. והנפקה מינה תהיה גם בעניין של ברכות. ותמיד הרי מרן חושש לספק ברכות להקה. לכן מרן עזב את דעת הרמב״ם, ופסק כמו דעת תוספות, הרשב"א, הר"ן, הרב רוטנבורג, כל הראשונים שהזכרתי אחרים, כמו רוב הראשונים הוא פסק. זה לא מקום יחידי. יש כמה וכמה דוגמאות. שיעור כזית, שבוע שעבר דיברנו על זה. אמרתי לכם שמרן פסק שזה חצי קבצה. בחשבון פשוט זה יוצא 27 גרם, 26 גרם. זה שיעור של כזית, והולכים לפי המשקל, כמו שבוע שעבר הסברנו. דעת הרמב״ם, 17 גרם בערך, זה שיעור של כזית. מרן עזב את הרמב״ם. למה? הסברנו שבוע שעבר. מרן חושש לברכה לבטלה, מרן חושש שאדם לא יקיים מצוות מצה בליל הסדר. לכן מרן אמר, תחמיר, תעשה כמו תוספות במסכת חולין, שכזית זה חצי ביצה שזה 27 גרם. הנה עוד דוגמה. נכנסים לסוכה, כל פעם יש כאלו שנוהגים, בעיקר התימנים, מברכים יושב בסוכה. נכנסים, מברכים יושב בסוכה. אנחנו, כתוב בשולחן ערוך, נהגו שלא מברכים אלא מסעודה לסעודה. שם מעניין, שם זה גם הריף והראש, ככה הם סוברים. ומרן היה צריך לעסוק כמו שלושה עמודי הוראה, הריף, הראש והרמב״ם, לברך כל פעם שנכנסים בסוכה. מרן עזב אותם. חשש, אולי זה ברכה לבטלה. תפס כמו התוספות, כמו הרשב"א, כמו רבנו ירוחם, תפס כמו הפוסקים האחרים, מודרכי, חשש ל... אולי זה ברכה לבטלה. אתה רואה כמה דוגמאות שמרן חושש ופוסק שלא כדעת הרמב״ם. אז גם פה אצלנו, למרות שהרמב״ם סובר שספירת העומר דאורייתא, מרן פסק להלכה, תכף נוכיח, מרן סובר שספירת העומר היא דרבנן. פלא, ספר בית הלוי של הרב מבריסק, וגם מרן בחזון עובדיה מביא אותו, מביא אותו בשתיקה, סובר שגם הריף סובר שספירת העומר בזמן הזה דאורייתא. איפה הריף? סוף מסכת פסחים. הריף כותב שצריכים לספור ימים ושבועות. כנראה מבין בית הלוי למה ימים ושבועות. זכר למקדש, תעשה כמו המימר, ימים לבד. משמע שזה דאורייתא. אבל נעלם אחר אלף המחילות מהרב בית הלוי, דברי הרזה, דברי הווי גאון, שהם כתבו שגם אם נגיש ספירת העומר דרבנן, עושים זכר למקדש בדיוק, וסופרים ימים ושבועות. אז זה לא היה. הריף כתב, סופרים ימים ושבועות. גם אנחנו עושים ככה. מה אנחנו סופרים? ספירת העומר דרבנן, סופרים ימים ושבועות. למה? זכר למקדש בדיוק. אז איפה מצא בית הלוי הוכחה שככה דעת הריף? והרב הביא אותו בחזון עובדיה, הביא בית הלוי. אני הסברתי את מרן, כי לכאורה, אם נאמר כמו בית הלוי, יש לנו קושייה. יש לנו הריף והרמב״ם, שתי עמודי הוראה סוברים, ספירת העומר דאורייתא. כמדוע מרן לא פסק עם אותם? זה שתי עמודי הוראה, יפסוק, ספירת העומר דאורייתא. לא, מרן פסק, כפי שנוכיח, דרבנן. למה דרבנן? תפסוק דאורייתא, יש לנו שתי עמודי הוראה, ככה דרכו של מרן. אלא בדק, גם מרן הסתפק בדעתו של הריף. יש בהגאות מארי פרלה, הוא מסביר בדעת הריף משהו אחר לגמרי. הוא מסביר אותו כמו רבנו מנוח. רבנו מנוח הוא עשה פשרה, שימים זה דאורייתא, השבועות זה דרבנן. אז הוא מסביר את הריף כמו דעת רבנו מנוח. זוכרים שהריף לא ברור. בא מרן לבית יוסף, הוא אומר, אני רואה פה את הריף, דבריו לא ברורים. יש ראש נגד הרמב״ם, ויש רוב הראשונים יחד עם הראש. אני עוזב את הרמב״ם, ואני פוסק כמו אחד מעמודי הוראה הראש, שאיתו רוב הראשונים נמצאים. אם נאמר כמו בית הלוי שפשטות שזה דאורייתא, אז למה עזב את הריף הראש, את הריף הרמב״ם? אני פעם דיברתי על זה לפני שנים עם מרן, זכר צדיק לברכה, עוד לפני שיצא חזון עובדיה על ספירת העומר. אני ראיתי בית הלוי ואמרתי לו, לפי זה, אז הוא אומר, צריך להראות כמה חשיבות של ספירת העומר שמועיל בזה ספק ספיקה, כפי שנבאר בשיעורים הבאים,
לכן צריך להגיד, הנה, תראה, אולי גם הריף כך סובר. הנה, לכן המעריף לא ברור. זה לא ברור שהריף כך סובר. אבל זה רק למעליותה. תראה, הרמב״ם לא יחידי. יש רעוויה, יש אור זרוע, ויש אולי גם הריף. לכן מועיל ספק ספיקה בספירת העומר. למרות שבכל ענייני ברכות, לא עבדינן ספק ספיקה מחומר איסור ברכה למטלה, ספירת העומר, יש לנו קרפוס קדוש דאורייתא, לכן מועיל ספק ספיקה. זה הכל, לכן צריכים להזכיר את בית הלוי. כנראה זו הסיבה שהרב בחזון עובדיה הזכיר את בית הלוי על דעת הריף. להגיד לך כמה זה חשוב ספירת העומר, תראה, ככה אומר בית הלוי בדעת הריף. הוא הביא את זה גם למעלה, זה פלא, דרך הרב לא מזכיר למעלה, אבל הוא מזכיר גם למעלה, שדעת הרמב״ם, דעת הריף, ספירת העומר דאורייתא, שמה הרב הביא ככה? אלא כמו שאמרתי, לחזק את זה שמועיל ספק ספיקה בספירת העומר. אבל באמת, דעת מרן השולחן ערוך, ספירת העומר בזמן הזה, זה דרבנן. אנחנו מברכים. שקרשן מוצאתה וציוונו על ספירת העומר. מי ציווה אותנו? אז זה דרבנן. אם היה דאורייתא, אני יכול להבין. דרבנן. כולם מכירים את הגמרא מסכת שבת, דף כ"ג על עמוד א', ואיך ציוונו להדליק נר חנוכה? איפה ציוונו? זה דרבנן. רב איבי אמר, לא תסור. רב נחמיה אמר, שאל אביך והגדך, זקניך ויאמרו לך. כל אחד זה פסוק אחר. במאור ישראל, בשבת כ"ג, ספר של מרן, מאור ישראל, דרך אגב, זה ספר מאוד יפה. כשלמדנו בישיבה, בזמנו מסכת פסחים, למדנו מסכת שבת, לא זז מתחת ידי הבחורים. היה לנו כמה סטים כאלו, הבחורים לא, ממש לא זזו מזה, יש שם קטעים נפלאים. בקטע הזה, שבת כ"ג, הרב שואל, מה זה כל אחד יהיה פסוק אחר? אחד אומר, איפה יודעים את זה שאנחנו מברכים על דברים דרבנן? לא תשום הדבר שיגידו לך ימין ושמאל. השני אומר, לא, פסוק, שאל אביך והגיד לך, זקניך ויאמרו לך. אחד יהיה פסוק אחר, מה אתה רוצה לראות? כל אחד רוצה לראות משהו אחר, דווקא לחלוק, מה העניין בזה? אומר כך, יש לדון אם שייך לברך על סילוק מלא תעשה. האם אנחנו מברכים שכשאנו מצטטה וציוונו על בדיקת הריאה? הרי יש שוחט ובודק. אי אפשר לאכול בהמה בלי בדיקה, נכון? כמה מרן היה צועק על ל"ג בעומר, שהיו באים שם אנשים באופן פיראטי, ושוחטים שם, אם זה אנשים רגילים, או היו באים אתיופים, ושוחטים שחיטה פיראטית, ככה פרטית, ובלי בדיקות בשום דבר. זמנו, כשהרב היה רב ראשי לישראל, כמה הרב צעק על זה, כמה טיפל בזה, יש פה מלכה לרבנות, תפתח לעיניים שלך לנושא הזה, אם זה ממשיך הדבר הזה, צריך לעצור את זה, לא נותנת להם רשות. אין כבר שחיטה. הנה הרב רבינוביץ אומר שאין שחיטה. מצוין. טוב. אנחנו לא מברכים על בדיקת ריאה. למה? זה לאו. מברכים על לאו, מי שכולל לוקח תאנים. תאנים אי אפשר לאכול אותם בלי בדיקה, נכון? צריך לבדוק, דוקטור טוב. אם זה תאנים ישנים, אז לפעמים אפילו הבדיקה קשה. אבל אם זה תאנים טריים, תאנים יבשים טריים, כן? או תאנים יבשים טריים, אתה יכול לבדוק אותם. אתה פותח את התאנה, מסתכל עליה טוב טוב בעיניים של שבת, אתה רואה שאין תולעים, אתה יכול לאכול. כפה דיברנו על זה. צריך אבל לבדוק טוב, נכון? אנחנו מברכים שכשאנו מצאתה וציוונו על בדיקת התאנים או בדיקת תולעים, אנחנו לא מברכים על דבר כזה. למה? כי לא מברכים על סילוק מלאו. אנחנו מברכים על השחיטה. שחיטה זה גם כן סילוק מעבר מן החי. איך אנחנו מברכים על זה? אז הראש בכתובות הסביר שאני הטעם שכתוב וזבחת ואכלת. לשון וזבחת, לשון עשה. תעשה את זה, זבחת. לכן מברכים על השחיטה. או מברכים בחתונה, שקרשן מצאתה וציוונו על העריות, ועשה לנו את הארוסות, התחיל לנו את הנשואות לנו. מה זה אנחנו מברכים? ועשה לנו את הארוסות, שציוונו על העריות, מה מברכים עליו? לא מברכים על סילוק, מברכים על דבר עשה. או דאורייתא, או דרבנן, שתעשה. אבל לא דבר של סילוק, סילוק מלאו. אלא שמה יש לנו מצווה לקדש את האישה. הבהג מונה אחד מתרי"ג מצוות, מצווה לקדש את האישה. לדעת הרמב״ם, ברכות האירוסין שמברכים בחופה, זה ברכת המצוות. נדין היה חתן צריך לברך, הוא מקיים את המצווה. אלא מה, הרב מברך, לא כולם בקיאים בברכה, הרב מברך, מוציא אותו לחובה, מישראל ערבים זה לזה, מדין שומע כעונה, מוציא אותו לחובה. אבל יש מצווה לקדש. לכן נברכים, שכשאנו מצאתה וציוונו על העריות, ועשה לנו את הרוסות והתריע לנו את הנוסעות לנו. הברכה היא באה בעיקר על העשה, מצווה לקדש את האישה. רק מזכירים בדרך אגב את הלא תעשה, את ה, על העריות. אבל לא מצאנו ברכה
על דבר שהוא לא תעשה לבד, לא מצאינו ברכה. בדיקת חמץ. לפי דעת רש"י, זה משום שלא יעבור בעל יראה בעל ימצא. כולם מכירים את רש"י הזה, תחילת פסחים בדף הראשון, שלא יעבור בעל יראה בעל ימצא. לפי התוספות, זה אפשר בביטול. למה צריך בדיקה? אלא שלא ימצא גלוסקנה, ייתן דעתו עליה, או שיוכל איתה, או שמשמה יוכל, או שיעבור. אז זה גזרה. אז לפי התוספות מובן, אנחנו מברכים. לפי רש"י, זה הצלה מבעל יראה בעל ימצא. איך אנחנו מברכים? והגמרא אומרת מפורש, פסחים. הגמרא דנה, מה מברכים? לבער, על ביעור? מברכים על ביעור חמץ, על בדיקת חמץ. מברכים לשון על ביעור, כי הבדיקה באה לצורך הביעור. אבל מברכים, אחרי זה סילוק מילה, איך מברכים על זה? הראש בפסחים הרגיש בקושייה הזו, הוא אומר, שאני, בדיקת חמץ זה תקנת חכמים. זה כבר נהפך לתקנה, אנחנו מברכים על התקנה, שגשיים מצוותה וציוונו על ביעור חמץ. זה לא על סילוק מעליו, זה טעם של התקנה. מה הטעם? סילוק שבא לראה בעל ימצא. אבל זה תקנת חכמים, לכן מברכים על הדבר הזה. נו, אז לפי זה, כאן אצלנו, כל דבר דרבנן. איך נוכל לברך מילה ודולות אסור? לכן בר הנחמיה וחולק עליו. זה לא מילות אסור. יודעים את זה לשון עשה, שעל אביך והגד לך זקניך ויאמרו לך. מפה למדנו לשמוע על דברי חכמים. ולכן מברכים, כל דבר דרבנן. אמרתי לכם שמרן השולחן ערוך נראה שהוא סובר שספירת עומר זמן הזה דה רבנן. יש כמה מרבני זמננו, בראשם היה הגאון רבי עובדיה הדיה, היה ראש המקובלים. הצעירים פה לא הכירו אותו ודאי, אנחנו זוכרים אותו, הכרנו אותו, הוא היה גברא רבה. אני חושב שבדור הקודם, לפני 50 שנה, הוא היה משיב של הדור. לפי השו"ת שלו, 7 כרכים, 8 כרכים, לפי השו"ת שלו, קיבל שאלות מכל העולם. כל העולם קיבל שאלות והיה עונה, הוא היה משיב של הדור ההוא. כל ספר רבי עומר שהיה יוצא, הרב היה שולח אותנו את הבנים, היינו הולכים אליו, הבינו את הספר, זכינו להכיר אותו. הוא היה אחד מגדולי הדור הקודם, היה חבר בדין הגדול וחבר מועצת הרבנות הראשית לישראל. והוא כותב בספר שלו גם כן, שדעת השולחן ערוך, ספירת העומר דאורייתא. הוא לא יעזב את הרמב״ם ואת הרוויה, פוסק כמותם, דאורייתא. ועוד כמה אחרונים, לא רוצה לקרוא בשמות, סוברים כך. מרן זצ"ל, הוא סובר שדעת מרן השולחן ערוך, ספירת עומר זמן הזה, זה מדרבנן, לא מדאורייתא. ואני אסביר את זה. קודם כל, אני מזכיר תמיד את הרב, אני מזכיר אותו מרן. יש איזה חכמים, מזכירים אותו, הרב פלוני אומר ככה, הרב פלוני כל פעם נהיה כאילו קל בעיני הבריות, מה פלוני? פעם שאלו. למה אתה לא מזכיר? טוב, תגיד מרן. מה זה? הרב זה ככה אומר. תגיד מרן. ענה להם, מרן יש אחד. אני אומר, מרן יש 2. יש מרן השולחן ערוך, בית יוסף, ויש מרן זכר צדיק לברכה. בגלל אני גדול למרן. דורות לא קם כמוהו. כל התורה הקיף, אבן העזר, חושן משפט, אור החיים. תפס כל נושא מרש ועד גמירא. לא עזב ראיה, לא עזב קושייה, לא עזב תירוץ, לא עבר איזה פוסק. ראשונים ואחרונים. כל התורה פרוסה נגד עיניו. אז סתם לקרוא לו מרן, כל אחד קוראים מרן. קוראים לו מרן כי באמת מגיע לו. אז יש לנו 2. יש מרן השולחן ערוך, מרן הבית יוסף, אולי גם 3. מרן החידה, גם כן קוראים לו מרן החידה. טוב, אז מרן זכר צדיק לברכה, הוא סובר שדעת מרן השולחן ערוך, שספירת עומר בזמן הזה, דה רבנן. הוא לא מסכים עם הרב אסקלרדי. ואני אסביר מאיפה הראיה של הרב. אחד הנפקא מינה. אם נגיד ספירת עומר זמן הזה דאורייתא דרבנן, יש נפקא מינה בזה. הדבר הפשוט זה בלשם ייחוד. אנחנו הספרדים, אני חושב שגם החסידים, נוהגים להגיד לשם ייחוד לפני ספירת העומר. אני חושב שהליטאים לא אומרים, נכון? הם לא אומרים, כן. גם יהודה ביהודה. גם יהודה ביהודה, כן. הם לא אומרים, אנחנו אומרים שם ייחוד. לא להגיד, הרי אני בא לקיים מצוות עשה של ספירת העומר. כמו שכתוב בתורה, זה דובר שקרים, לא יקול נגד עיניי. מה אתה משקר? דעת טוב הראשונים, דעת השולחן ערוך, ספירת עומר רבנן. איך אתה אומר, כמו שכתוב בתורה, מצוות עשה. לא רק זה, הרמב"ם כותב, מי שאומר שאיסור בשר עוף בחלב זה מדאורייתא, עובר על בל תוסיף, כותב הרמב"ם. מי שאומר שספירת עומר דאורייתא, ולהלכה דעת מרן זה דרבנן, וגם הרמה כך סובר, הרמה שתק למרן, הוא לא, לא חולק עליו. זה דרבנן, מה אתה מזכיר? מצוות עשה מספירת העומר. מצוות עשה, אתה בא תוסיף. לכן להגיד, הרי אני בא לקיים מצוות ספירת העומר. לפני הרבה שנים,
כמדומני בשנת תפשין מן זין, זה 30 שנה, יצא לאור הסידור חזון עובדיה. זה היה הסידור הראשון שיצא לפי פסקיו של מרן זצ"ל, ולפי הנוסחאות הוא סידר לנו, מה שהיינו מקובלים בידינו לפני למעלה מ-100 שנה. אחר כך באו תפילת ישרים, הוצאת מנצור, הוצאת לוגסי, הם באו ושינו את זה, עשו מכניע מינים, עשו כל מיני דברים. אבל לפני למעלה 100 שנה, הנוסח היה מכניע זדים, ועל זקניהם, וכן זה הדרך. כשהסידור הזה יצא לאור, לא התקבל בקלות. בישיבת פורת יוסף למשל, ראשי הישיבה, לא יקרו בשמותיהם, לא הסכימו שיכנס שם הסידור הזה חזון עובדיה. עשו לזה כמו איזה חרם. ואני הצטערתי מזה. דרכנו, עשינו דבר נעיר מקובל. מרן בירך על זה, כמה מרן שמח על זה. אבל רבותיי, זה לא החזיק מעמד האיסור. אחר כך נכנס החזון לפורת יוסף, התפללו בזה, והרבה בוגרי פורת יוסף אומרים בוכני עזידים. הבינו שככה דעת רוב הראשונים. כך מפורש בירושלמי. והרבה ראשונים, מרן החידה לא ראה אותם, לכן לא כתב מכניע מינים. וגם בסידור של רבי שמואל ויטל, בנו של רב חיים ויטל, כותב שעל פי הקבלה להגיד מכניע זידים להגיד. זה כמעט ראייה השם קדוש, עדיין, ולכן נגיע מכניע זידים. הרב החזיר עטרה ליושנה. כך היו נגיד לפני למעלה מ-100 שנה, מכניע זידים. הסידור הזה שיצא, בתחילה התעורר התנגדות, אבל היום ברוך השם תתקבל, לא רק שהתקבל. כולם אחר כך עשו לזה חיקוי. היום אנשים אוהבים לחכות דברים, אתם יודעים, כן? גם זה עשו לזה חיקוי. ועשו עוד סידורים כזה, סידור, כל מיני שמות בשמות שונים. מצוין, זה תורה וידיר, למה לא? ואז אני אנפוץ על הלשון הזה. אחד השינויים שעשינו בסידור, שקטנו בה לשם יחוד, הרי אני בא לקיים מצוות ספירת העומר. לא מצוות עשה. אותו חכם שאמרתי לכם שלא הסכים שיכנס, זה גם כן אחד הסיבות. הוא דעתו הייתה, כמו יזכיר לעבדי, להגיד, הרי אני בא לקיים מצוות עשה של ספירת העומר. הוא לא הסכים עם מרן בדבר הזה. הוא סובר כמו יזכיר לעבדי. ותכף אני אוכיח לכם, שחר 1,000 המחילות, עם כל הכבוד לרבי עובדיה הדאיה, שהיה ראש המקובלים, היה פוסק חשוב כמו שהזכרתי, אבל הוא לא צודק. תכף אני אסביר לכם למה הוא לא צודק. ולמה ההלכה באמת, שדעת מרן השולחן ערוך, ספירת העומר בזמן הזה, דרבנן, ולא דאורייתא. אז זה נפקא מינה אחת. לגבי מצוות עשה. מסקנה היא להגיד מצוות. דווקא מינה נוספת, האם אפשר לספור ספירת העומר בבין השמשות? נגיד שהשקיעה היום בשבע ורבע, כן? בערך, שבע ורבע. יש לנו רבע שעה פחות או יותר, אולי אפילו יותר קצת, כי עושים 13.5 דקות, 3/4 מיל, בשעות זמניות. בדקו ביום שהוא שעות שלא שוות, ומכאן אמרו חכמים 3/4 מיל, וזה שעות זמניות. לפעמים זה יוצא 17 דקות, 18 דקות, יוצא 14 דקות, קיץ, חורף, תלוי. אנחנו אומרים בערך, אני לא מדייק בדיוק, בערך רבע שעה. משבע ורבע עד 7:30, פחות או יותר, זה נקרא בין השמשות. ספק יום, ספק לילה. בשבת, בדף למדת עמוד ב', כולם מכירים את הסוגיה שם. האם אפשר לספור את העומר בזמן כזה? פעלו מנחה ערבית מוקדם. אצל הספרדים ככה נוהגים. פעלים מנחה נגיד ב6:30, גמרו ב7:45, פעלים ערבית, גמרו ערבית ב7. 7 זה מוקדם עדיין, זה פלג המנחה. אפשר לפעל ערבית, אבל הספורט העומר ודאי שלא. כך מפורש בתשובת הרשב"א. אומר הרשב"א, לפני השקיעה אין מה לדון. ואפילו אם ספר את העומר, צריך לחזור עוד פעם ולספור. זה יום אחר. מה אתה סופר עכשיו? בשעה 7, היום 6 ימים לעומר? זה 5 עדיין. אלא גמר את הערבית, נגיד ב7:15, 7:20, גמרו ערבית. את האשכנזים לא הכי מקפידים היום. פעלים ערבית רק אחרי 25 דקות בערך, אחרי השקיעה. טוב, בסדר, הם עוד מרוויחים, רק נשארו דף יומי במנחה לערבית. בסדר, זה עכשיו, אשכנזים מקפידים בזה. לפני מאות שנים, גם אשכנזים הקלו בזה. רש"י ותוספות ורבנו יונה היו אשכנזים. והם העדים, מאירי, והם העדים שהיה מנהג בזמנם, לפני 900, 800 שנה, מה היה מנהג? פעלים מנחה וערבית אחד אחרי שני. מפלג המנחה. תוספות וברכות בית עמוד א', הסבירו כבר למה ערבית כמו ערבית, ערבית כמו ערבית, אני לא אכנס לנושא הזה. אבל ככה היו פעם נוהגים גם האשכנזים. היום לא. היום רוב ככל האשכנזים פעלים ערבית אחרי 25 דקות מהשקיעה. אנחנו הספרדים פעלים מוקדם. גמרנו ערבית בשעה 7:15.
קרה לי זה השבוע שעבר, עכשיו, יום רביעי האחרון. קרה דבר כזה, גמרנו עביד בשבע ורבע, שבע ועשרים. מה נעשה עכשיו מספירת העומר? אם יש חכם במקום, כבוד הרב, תאמר חמש דקות, משהו מפרקי אבות, דברי מוסר, איזה רעיון, או משהו בהלכה. אומר כמה דקות, עד שמגיע הזמן, יכול לספור. אם יש שם חכם, שם כולם בעלי בתים, ואף אחד לא יודע להגיד דברי תורה. אם יגיד להם, לא, עכשיו בין השמשות, לא לספור את העומר. תספרו אחר כך בבית. ילכו לבית, ישכחו לספור את העומר. היום יש כל מיני תזכרות, עושים בטלפון, עושים כל מיני דברים, תזכרות. הוא אין לו, יש לו, אין לו את הזכרות האלו, יכול לשכוח לספור את העומר. לכן אפשר לספור ספירת העומר בבין השמשות. במצב כזה, אני מדגיש, מקרה, שאולי הציבור ישכח, לכן יספרו בין השמשות. הבית חדש, לפני קרוב ל-400 שנה, קצת פחות, הוא מעיד שהמנהג היה שסופרים את העומר בבין השמשות. ככה מעיד הבית חדש. שוט שואב ונשאל, אומר שככה המנהג נספור את העומר בבין השמשות. תוספות כותבים, כשלכתחילה צריכים לספור את העומר בבין השמשות. למה? כתוב תמימות תהיינה. אם הוא סופר כל יום בבין השמשות, מקפיד באותו שעה, כל יום בשבע ורבע, שבע ועשרים, אז זה תמימות, זה שלם. כל יום באותו שעה סופר את העומר. לכן סופרים בבין השמשות. תגידו לכאורה, זה ספק. ספק יום, ספק לילה. תלוי. אם ספירת העומר דאורייתא, דעת הרמב״ם, דעת הרוויה, דעת אור זרוע, שזה דאורייתא, אז תחכה קצת הכוכבים. ספק דאורייתא לחומרה. אבל אם ספירת העומר דרבנן, כדעת רוב הראשונים, רשב"א והר"ן ותוספות, דרבנן, ספק דרבנן לכולה. ספק יום, ספק לילה. אולי זה כבר לילה, ואז אני יכול לספור. ולכן ספק דרבנן לכולה, וסופרים את העומר בין השמשות. מרן כותב, בסימן תף פתת סעיף ב' צריך לספור את העומר בלילה, וכותב, המדקדקים אינם סופרים את העומר, אלא בצאת הכוכבים. נקרא לכם לשון מרן. צריך לספור בתחילת הלילה, ומצווה על כל אחד ואחד לספור בעצמו. כן? והמדקדקים, זה קראתי לכם סעיף א', עכשיו סעיף ב', מדקדקים אינם סופרים את העומר עד צאת הכוכבים, וכן ראוי לעשות. זאת אומרת, מדקדקים, אלו שגרים בבני ברק, מדקדקים, ממליץ גם לנו, וכן ראוי לעשות, כולם תעשו ככה, לחכות לצאת הכוכבים. מה אתה ממליץ לנו? וכן ראוי לעשות, מדקדקים, ככה צריך להיות. אם הרן היה סובר ספירת העומר דאורייתא, ספק דאורייתא לחומרה, תחכה לצאת כוכבים. מה זה וכן ראוי לעשות? הלשון של מרן מדוקדק. אם הוא כותב המדקדקים מחכים לצאת הכוכבים וממשיך במה וכן ראוי לעשות, משמע זה חומרה. זה ראוי לעשות. אבל מיידין אפשר לספור את העומר גם בבין השמשות. נו, מה מרן סובר? ספק בבין השמשות, מה נקרא? דאורייתא או דרבנן? כי זה ספק פה. אולי זה יום אולי לילה. רואים ממרן שמרן סובר ספירת העומר דרבנן. אם היה דאורייתא צריך להגיד וצריך לחכות לצאת הכוכבים. כשמרן כותב וכן ראוי לעשות, מדקדקים, מרן כותב נזהר בלשונו. הוא יכל לכתוב וכן צריך לעשות ולהמתין. הוא כותב מדקדקים וכן ראוי. מדוקדק הדברים של מרן. משמע שהוא סובר ספירת העומר זה דרבנן. ביזכיל עבדי הוא ראה את מרן הזה. הוא היה גדולי הדור, אבל הוא, יש לו פירוש אחר במרן. הוא אומר, יזכיל עבדי, לעולם מרן השולחן ערוך סובר שספירת העומר זה מדאורייתא. למה יכול לספור בין השמשות? הוא מסכים שעם עיקר הדין יכול לספור. זה דיוק נכון מהשולחן ערוך, אף אחד לא חולק על זה. אבל למה? עיקר הדין יכול לספור בין השמשות. למה? לא בגלל ספק דרבנן לכולה, כמו שאנחנו פירשנו. אבל זה דאורייתא סובר מרן. לא, בגלל ספק ספיקה. ספק שמא כמו רבי יהודה, שמפלג המנחה זה כבר נקרא ערב, ואם זה נקרא לגבי קריאת שמע, אז גם לגבי ספירת העומר. אם אתה יכול לקרוא קריאת שמע בשוכבך ובקומך בשעה שבע, אפילו לפני השקיעה, פלג המנחה, אז גם לגבי זה, זה נקרא ערב. כל שכן, אחרי השקיעה ובין השמשות. אז בין השמשות יש פה ספק ספיקה. לפני בין השמשות יש ספק אחד, רבי יהודה או חכמים. אבל בין השמשות יש פה ספק ספקה, שמה זה יום, שמה זה לילה, אולי בכלל זה לילה, אולי מי שבע ורבע זה נקרא לילה. מה תאמר, אולי זה יום, אולי כמו רבי יהודה,
בלב יחיל רבי יהודה, פלג המנחה יכול לספור, קריאת שמע וספור ספירת העומר. הוא תפס שספירת העומר אינם שווה. אז יש פה ספק ספקה. ולכן מרן אמר, מעיקר הדין, אני יכול לספור בין השמשות. אם מחכים מצאת הכוכבים, וכן ראוי לעשות, לחכות. ומעיקר הדין, אפשר לספור בין השמשות. למה? בגלל ספק ספקה. לא בגלל ספק דרבנן נקולה. זה פירוש שפירש אותו ויזכיל עבדי. ובאו כמה אחרוני זמננו, ראה את המציאה ונפל עליה, ראו את הדברים האלו, יש חלק כתבו את זה בשם עצמם, כי אולהם חידשו את זה. זה כתוב בהזכיר לעבדי, למעלה מ-50 שנה. אבל כן, כתבו את זה כאילו זה בעצמם, שכל היתר של מרן זה בגלל ספק ספיקה. אבל באמת, הנה חינם, זה מעיקר הדין, מרן סובר ספירת עומר דאורייתא. ולכן, אתה יכול להגיד, הרי נבל קיים מצוות עשה, כי מרן סובר זה דאורייתא. ככה הם רוצים להגיד. אבל מחילה מקוות תורתם, אנחנו לא יכולים להציב פירושים חדשים בשולחן ערוך נגד מה שכתוב בבית יוסף. הרי לפני השולחן ערוך יש את הבית יוסף. זה המקור של השולחן ערוך. ושם הוא מעתיק את התוספות. מילה במילה, שהם כותבים, שסופרים את העומר בין השמשות בגלל שספירת העומר דרבנן, והספק דרבנן לכולה. הוא בכלל לא כותב ספק ספיקה. הוא כותב, יש ספק דרבנן נקולה, לבוא ולהמציא טעם חדש בדעת מרן בשולחן ערוך, למה אתה מוציא משהו חדש? תהיה צמוד לבית יוסף. יוסף כתב שהטעם הוא בגלל ספק דרבנן נקולה, על פי זה כתב בשולחן ערוך, שאפשר לספור בין השמשות, רק מדקדקים, מחכים. למה להמציא טעם חדש? ואני אומר אותו מזה, כנראה השכיל עבדי, רבי עובדיה ידעיה, הוא ראה את הספרה הזו בחידושי הגאות, למטה בטור, יש שם את חידושי הגאות. הוא ראה את הספסקה הזה שמה, והלך ולביש את זה על השולחן ערוך. זה נאמר על הטור, כי בטור יש סתירה. בהתחלה הוא מעתיק הטור, תחילת סימן תפפת, את דברי האבא שלו. מי זה האבא שלו? הראש. שהראש כותב שאפשר לספור את העומר בין השמשות. הוא מעתיק את דברי האבא שלו. בסוף הסימן הוא מעתיק את הרוויה, בנו אבי עזרי, לגבי פתח באבא וסיים בחמישה, אני פעם אחת אסביר את זה. מעתיק אותו שמשמע שהרוויה סובר ספירת העומר דאורייתא. הוא מעתיק אותו בשתיקה, סתירה בדברי הטור. אתה פוסק כמו אבא שלך, שסופרים בין השמשות, למה? כי זה דרבנן, איך אתה מעתיק לך את הרוויה? באותו סימן, תחילה וסוף. דרבנן, לכן סופרים בין השמשות. אחר כך מעתיק דברי הרוויה שזה דאורייתא, סתירה בטור. באה חידושי הגאות, ומתרץ את הסתירה בטור, שלעולם הטור סובר כמו הרוויה, אבינו אבי עזרי. ספירת עומר דאורייתא, כך סובר הטור. מה שהעתיק את הראש, זה לא בגלל הטעם שאפשר לספור בין השמשות, לא בגלל ספק דרבנן לכולה, אלא בגלל ספק ספקה. אולי כמו רבי יהודה פלג המנחה, ואולי זה לילה עכשיו, ולכן יכול לספור בין השמשות, בגלל ספק ספקה. אבל לעולם מרן סובר, ספירת העומר זה דאורייתא. זה כותב, מי כותב את זה? הגאות על הטור כותב את זה. בטור אני יכול להגיד את זה. בבית יוסף, למה אני אומר את זה? הרי הוא כותב בעצמו את הטעם, המרן כותב את הטעם, בגלל ספק דרבנן נקולה. לא רק זה, גם בהמשך, בסעיף ו' בשולחן ערוך בית יוסף, גם שם המרן חוזר על הדבר הזה, שספירת העומר בזמן הזה דרבנן, ככה כותב הרם שם הסכמת רוב המפרשים. אז מרן חוזר פעמיים בית יוסף, ספירת העומר דרבנן. תבוא תפרש במרן פירוש אחר בשולחן ערוך, מה שהגאות כתב על הטור, תביא את זה על מרן, שזה לא מוכרח בדעת מרן, הפוך. מרן כותב פעמיים שספירת העומר דרבנן. לכן מה שאמר השכיל עבדי, את הספק ספקה הזה, הוא לקח את זה מחידושי הגאות כנראה. זה מתאים לטור, זה מתאים. כסתירה בטור, אין לנו ברירה, צריכים לתרץ את הטור, ככה הוא תראה צפה. אבל זה לא מתאים בשולחן ערוך. אז במקום אחד אמרתי לכם לגבי ספירה בבין השמשות. שמרן כותב כמו התוספות והראש, שכמה שספירת עומד רבנן יכול לספור בבין השמשות. בואו רגע אחד נתבונן. לכאורה, יש פה ספק ספיקה להחמיר. אולי כמו רבנו תם. לפי רבנו תם, משבע ורבע עד שבע וחצי, זה יום גמור. ורבנו תם לא יחידי בדבר. מרן בבי עומר הביא 20 ראשונים שסוברים כמו רבנו תם. בערכות יוסף הבאנו עוד כמה עשרות, ויש אומרים שיש 80 ראשונים כמו רבנו תם.
מרן בשולחן ערוך בסימן סמיך א' באור החיים, אם כי יש סתירה באור דעה, אבל באור החיים, מרן פוסק כמו רבנו תם. המנהג כמו הגאונים, אלף שנים. מנהג אחרת. אצלנו השקיעה, זה נקרא השקיעה, שאנחנו רואים אותה בעיניים, 20 דקות אחרי זה יצאת הכוכבים. אבל רבנו תם הוא לא יחידי בדבר. יש איתו הרבה הרבה ראשונים. לכן תמיד הרב היה צועק כזה שנים, צריכים לחוש ולהחמיר כמו רבנו תם. בפרט בקיץ צריך הרבה לעורר על זה, כי זה קשה, שמו רבנו תם. היום השקיעה הולכת ומתאחרת, עוד מעט תהיה השקיעה בעשרה לשמונה, אנשים קצת קשה להם. אבל לפחות דברים דאורייתא, שישמרו את זמן רבנו תם. דברים דרבנן, מנורת לד, כל זמן דרבנן, טוב, שקלו כמו הגאונים. אבל דברים דאורייתא, הנה חנמש, יחושו ויחמירו כמו דעת רבנו תם. ופה ספסיקה להחמיר. אדם הגיע בשבע ורבע, שבע ועשרים, רוצה לספור את העומר. אולי כמו רבנו תם. זה יום גמור. מה לספור את העומר? עדיין אנחנו נוצאים בחמישה ימים לעומר. מה אתה ספור שישה ימים לעומר? מה אתה אומר? לא כמו רבנו תם? כמו הגאונים? שמה, בין השמשות, שמה זה יום. ולא רק זה, אולי כמו רבי יוסי. לפי רבי יוסי, בגמר בין השמשות של רבי יהודה, בשבע וחצי, כערף עין, אז מגיע המשמשות ונכנס את הכוכבים. והלכה כמו רבי יוסי. רק בשבת נחמרים כמו רבי יהודה בשבת. הלכה כמו רבי יוסי. השמה כמו רבי יוסי, שמה כמו רבי יהודה. ושמה כמו רבנו תם, שזה עדיין יום גמור. ושמה, המשמעות כולו הוא יום. יש פה שלוש ספקות לכאורה להחמיר. וכתבו כמה אחרונים, שאנחנו מקילים, הלכה למעשה, כמו שזכיר הבית חדש, ונשאל ועוד אחרונים, שסופרים את העומר בבין השמשות, שעה ועשרים סופרים את העומר. למה? יש פה ספק סיכה, להחמיר לכאורה. משנה למלך, וגם מרן החביב, כנסת הגדולה, כותבים, כשיש ספק סיכה להקל, וספק סיכה להחמיר, כמו המקרה שלנו בדיוק, אולי כמו ביהודה, ואולי זה נקרא לילה, ספק סיכה להקל, ואולי ספק סיכה להחמיר כמו שהזכרתי, גם בדרבנן הולכים להחמיר. ספק ספקה להחמיר, גם בדרבנן מחמירים. זה אומר המשנה למלך, זה אומר הקנג, וראיתי כמה אחרונים מכירים רק את המשנה למלך, וסמכו עליו, ויקשו קושו וזה. אבל צריך להכיר את התורה, התורה ארוכה, ארוכה התורה. רבי יונתן לייבשיץ, בכתב פולטש, שהיה גאון עולם, הוא אומר, זה תלוי אם ספק דאורייתא לחומרא מדאורייתא לחומרא, או מדרבנן לחומרא. אני אפרש את זה יותר. אולי קצת דברים קצת קשים, אבל כמה פעמים פה הזכרתי את דבריו של הגאון רבי יהודה צדקה. הזכרתי כמה פעמים, נחזור עוד הפעם להזכיר את זה. לפני 30 שנה בערך, עשיתי לשבת למעלות. יום שישי פגשתי את הרב צדקה וסיפרתי לו שאני נוסע למעלות, לשם השורים, בוא נתן לך עצה. אתה רוצה להגיד שורים לבעלי בתים? תן להם כמה דקות לך משהו קשה. ספק דאורייתא לחומרא מהתורה, מדרבנן, תפלפל, משהו קשה, לא הרבה זמן, 10 דקות. ואחר כך תחזור בחזרה לרמה הרגילה. טוב, הצעה טובה. לימים, סיפרתי את זה למרן האבא, שככה אמר לי רבי יהודה צדקה, שהיה אחד מגדולי הדור הקודם. ככה אמר לי, לא תשמע לו. לא, תגיד לציבור, רק דברים שהציבור מבינים. מה אתה תגיד? לא תשמע לו. ומה אני אמור לעשות? צד אחד אומר לי ככה רבי יהודה צדקה, צד שני גם מרן אומר לי לא תשמע לו. אז מה אני אעשה? אמרתי, פשרה אני אעשה. אני אגיד דברים קצת קשים, אבל להחיב אותם, להפשיט אותם. אפשר. יש אנשים שהם בעלי בתים שקובעים מתים לתורה, ומבינים את המושגים האלו. אם אתה מפשיט להם את זה, רק צריך לאט לאט. להפשיט את זה, לא לדבר כמו שנדבר לבחורי ישיבות אחר מהר. ואני עכשיו אסביר מה אומר רבי יהודה לייבשיץ. תלוי אם ספק דאורייתא לחומרא מדאורייתא או מדרבנן. התורה אסרה לאכול נבלה, חזיר, טרפה, דג טמא. התורה רוצה שיהיה לך בצלחת אוכל שהוא בטוח שהוא כשר. יש לך ספק, התורה אמר לך, תאכל את זה. זה פירוש, ספק דאורייתא לחומרא מהתורה. יש לך ספק, מה התורה תחמיר. הנה התורה אמרה להביא, אשם תלוי. על מה בא אשם תלוי? זה בא על ספק. מה אתה רואה מכאן? ספק דאורייתא לחומרא מהתורה. הנה סוטה, סוטה זה ספק, מביאה קורבן. למה? כי ספק דאורייתא לחומרא, זה מהתורה לחומרא. מאידך, אפשר להגיד הפוך, התורה אמרה, לא יבוא ממזר בקהל השם. ממזר ודאי עוד לא יבוא. ספק ממזר, יבוא בקהל השם. מעלה עשו ביוחסים, מדרבנן, ספק ממזר מותר. לכן הדיינים שנמצאים כאן יודעים, כמה שספק ממזר זה דרבנן, אם יש לך עוד איזה ספק, בקידושין, עד אחד, כל מיני ספקות שיכול להביא, אז אתה מתיר.
מתירים ממזרים על פי הדבר הזה. למה? כי ספק אחד בממזר זה רק מדרבנן. יש לך עוד ספק, מה זה נהיה? ספק דרבנן ולכולה. ולכן מכילים, כמה פסקי דינים של בתי הדין רבניים, אם יש לך שתי ספקות לגבי יחוסין, אנחנו מתירים. למה? כי התורה אסרה ודאי. ממזר בקהל השם, ממזר ודאי הוא אסרה חמנה. ספק לא. מכאן נלמד אולי בניין אב לכל התורה כולה. שהתורה אסרה רק ודאי. הצלחת הזו. יש לך פה ודאי נבלה, התורה אסרת. חזיר ודאי, את תאכל. ספק? אולי זה חזיר? אולי זה לא חזיר? בתורה מותר לאכול את זה. חכמים אמרו שאסור. זה הפירוש, ספק דורת הלחומרה מדרבנן. רק החכמים אמרו, מהתורה אתה יכול לאכול ספקות. אתה יכול לאכול אם זה לא קשר 100%. אם זה דורת הלחומרה, אתה צריך לאכול דבר שקשר 100%. בספקות, מהתורה צריך להחמיר. מחלוקת ראשונים, מערכה לקראת מערכה. רש"י ותוספות, והרשב"א, והר"ן, ועוד ראשונים. הם סוברים, ספק דאורייתא לחומרא, זה מהתורה צריך להחמיר. לעומת זאת, דעת עריף, שבת קל"ו עמוד ב', דעת הרמב״ם, פרק ט' הלכות טומאת מת הלכה, י"ב, דעת הראש, קידושין, עמוד ב'. הם סוברים, ספק דאורייתא לחומרא, זה מדרבנן לחומרא. חכמים אמרו להחמיר. מהתורה, התורה דיברה על ספקות. בתורה יש, כל הכבודה יש בתורה. ספקות, אמרו חכמים להחמיר בספקות. וככה הלכה, רבותיי, שזה מחבר אחד בזמננו, הוא עשה מספר, מספר לכוכבים, ספר ומצא שרוב הראשונים, אולי 50, סוברים ספק דאורייתא לחומרא, זה מדאורייתא לחומרא. פסק עם אותם. אבל מרן השולחן ערוך, בסימן ק"י סעיף ט', ובעוד מקומות, בכל יום טוב, כמה מקומות, משמע שהוא סובר כמו הריף, הראש והרמב״ם. בראש יש סתירה. ספר בני שמואל, רבי שמואל חיון, נוקט בדעת הראש ופשטות, ככה גם משמע, ספק דאורייתא לחומרא מדרבנן, כמו דעת הריף וכמו דעת הרמב״ם. שלושה עמודי הוראה, גם הסמ"ג סובר ככה, הרמב״ם לא יחידי, גם הראב"ד מסכים עם הרמב״ם. הוא חלק עליו לגבי הטעם שכתב בהלכות טומאת מת, אבל הוא מסכים איתו בצד דבר. ספק דאורייתא לחומרא זה רק מדרבנן, התורה אסרה ממזר, אשם תלוי? שם זה עקבא איסורא, קבוע איסור, לכן התורה אמרה שם תלוי. אבל לומדים את זה מממזר, לומדים את זה. שרק ודאי התורה אסרה. התורה דיברה על ודאי, ספקות, הכל זה רק מדרבנן. כך סובר גם כן רבנו מאיר, המעילי. כך סובר המאירי בקידושין בדף עמוד ב'. כך סובר רבי דוד בונפיד במסכת פסחים בדף י' עמוד א'. הרדב"ז כותב, לפני 550 שנה הרדב"ז היה, שהסכמת רוב המפרשים, ספק דאורייתא לחומרא, זה מדרבנן לחומרא. בתנאי שיש פוסק, ככה להלכה. השש מעטתא פוסק, ספק דאורייתא לחומרא מדאורייתא. אבל הגאון רבי יהונתן אייבשיץ, וכן הגאון הפני יהושע, ועוד כמה גדולי אחרונים, לא משנה, ספרדים ואשכנזים, הם פוסקים של הלכה כמו שלושה עמודי הוראה. הריף, הראש והרמב״ם. ספק דאורייתא לחומרא מדרבנן. בואו נתקדם. מה היתר תמיד בספק ספיקה? עושים ספק ספיקה, מתירים. מרן עושה ספק ספיקה גם בדברים דאורייתא. תראו, מלחמת יום הכיפורים. היה שני מטוסים, F-15, עברו מעל תעלת סואץ. תמיד הולכים בזוגות, לא הולכים לבד. ואז הראשון קיבל טיל קרקע, עשה סלטה באוויר, נפל לתוך תעלת סואץ. השני ראה אותו שהוא נופל, מיד עשה פרסה למעלה, מותר, עשה פרסה למעלה, דיווח מכשיר קשר שהוא ראה את הראשון נופל, שאלו אותו, יש שם מצנח? לא שום דבר. אז כן, נפל למטה תוך תעלת סואץ. היו שם שתיים, טייס ונווט, חיילי מילואים שהיה להם נשים. כשהרב ישב על כל התיקים של העגונות של מלחמת יום הכיפורים, כפי שידוע לכולם, היו 950 תיקים של עגונות. כל תיק צריך לעבור עליו במתינות, אתה מתיר אישה לעלמא. זה דבר חמור מאוד. בזמן החתם סופר, הבית דין שלו, בא אצלו מישהו, שתי עדים והעידו, ראינו פלוני ראובן שירו בו בראש, מה שהיה אז, אבק שחיפה שהיה להם אז, ונפל, בסדר, בדומו, הכל היה דם, הוא נהרג. נהרג, הבית דין פסקו, שאשתו מותרת. מותרת, אחריו התחתנה. אחרי 5 שנים, פתאום מגיע האדם הזה. נהיה רעש בכל העיר, מה קרה? אז הוא סיפר, קיבלתי מכה בראש, וזה היה פצע חיצוני, לא נפגעתי לגמרי, עשיתי עצמי כנימד שלא יעשו עליי וידוא הריגה,
ואחר כך אני שכולם באו, אני ברחתי, הלכתי למדינה אחרת, פחדתי שלא ירגעו אותי עוד הפעם. ואחר כך 5 שנים, הוא חזר. ואז החתם סופר, יש שם בלגן שלם, תצא מזה ומזה, התירו את אשתו. הוא עשה תקנה, שבעיר פרשבורג, איפה שהוא היה בדין, בעיר הזו יותר לא יתירו עגונות, גמרנו. אתם רוצים יש עגונה, לכו לבדין של רבי קיבייקר, בעיר הסמוכה, לכו לבדין אחר, לא בעיר הזו. עיר פרשבורג פה לא יתירו עגונות. הרב מרן זצל, הוא זכה לסתת ישמעיה, שהתיר 950 עגונות ואף אחד לא חזר. אולי חבל שלא חזרו, כן? אבל המציאות, אף אחד לא חזר, והיה לרב את הכוחד היתרה. למעשה הרב לבד היה. בזמנו היה, הרב גורן היה הרב הראשי אשכנזי. אז הוא בא לגולדה מאיר, את הראש הממשלה. למה הרב עובדיה לקח את התיקים של העגונות? אני עשיתי צבא. הייתי אלוף בצבא, הרב ראשי לצה"ל. הרב עובדיה לא עשה צבא. הוא היה בחור ישיבה, לא עשה צבא. הצליח מן הראוי היה שאני אדון בדבר הזה של העגונות. העגונות של המלחמה. למה הוא לקח כל התיקים אצלו ודן בהם? אמר לו, אני לא יודע, תפנה לשר הביטחון, משה דיין. הלך לשר הביטחון, בתביעה. רוצה שכל התיקים של הזה, ואז לא היה מלכ"ל שינווט איפה יחו התיקים. אני רוצה שיהיה אצלי התיקים. אמר לו משה דיין, תראו, הוא לא היה דתי משה דיין, כן? הוא לא היה, לא מהשערים או שום דבר, אתם יודעים. אבל היה לו שכל. אמר, תשמע, תראה, עם כל הכבוד לך שאתה היית בצבא. באותם השנים, הרב עובדיה ישב ולמד. הוא בקיא בכל הפוסקים. אותו משנה שהיית בטנקים ועשית בזה, אותו שימור שב, עסק בתורה, יודע, מלא פוסקים יודע. הציבור הרחב אותו סומך עליו. כי שנים אגבי שנים הוא היה ספון בעולה של תורה, סומך עליו יותר. אם תתיר את העגונות האלו, לא כל חוגי הציבור יקבלו. יש חוגים שיקבלו, חוגים שלא יקבלו. אם הרב עובדיה יתיר, אז כל החוגים כולם יקבלו. יודעים, כל החיים שלו היה ספון בעולה של תורה. זה אומר את זה משה דיין, שר הביטחון, הוא הבין. טוב, הרב ישב שם, התיק הזה הגיע לידו. שתי מטוסי F-15, אחד גלגל ונפל לתוך התעלה, והשני חזר. להתיר אותם או לא, הרב התיר אותם. זה כמו ספק ספקה. ספק שם הבטיל שפגע במטוס, ושם הם נשרפו, נהרגו. זה ספק, אולי לא. וספק שם במים שאין להם סוף, שם הם טבעו. הרי רוב הנטבעים שם הם נטבעים. יש מיעוט המצוי של ניצלים. יש פה כמו ספק ספקה. זה יותר מספק ספקה, זה תררו במקומות הזה. בא הרב, פסק על פי הספק ספקה הזה, להתיר אותם, והתחתנו אנשים האלו. היה זה אחד, תיק אחד, שהרב לא יכל לפתור אותו. והרב היה מאוד מאוד בצער הזה. את הכל אני פתרתי, ברוך השם, זה סתד לשמיה. בסוף, כשהגיעו השבועים ממצרים, הרב שלח איזה רב צבאי אחד, לך ותבדוק אם האדם הזה פלוני, שאנחנו לא יודעים מה קורה איתו, לאיפה גייסו אותו? לצפון, לדרום, היה בלגן שלם, לא ידעו. תלך תבדוק, תראה, בשבועים, הרב, יש רשימה בעיתונים, והוא לא ברשימה של השבועים. לך תבדוק. הלך, בדק, חוזר לרב, הרב, חזרו כל השבועים ממצרים, והוא לא נמצא, לא ברשימה ולא הגיע, שום דבר. אז איך נתיר את אשתו? נעמו עקבותיו. הגיעו אחר כך השבועים מסוריה. ירדו כולם במטוס, הראו הרב הזה, כבר ראה שכולם ירדו במטוס, מיד מודיע, הרב, הם לא הגיעו, הם לא הגיעו, הוא לא הגיע האדם הזה, לא הגיע, אתה לא יכול להתיר. פתאום הוא רואה מישהו ככה מדדה, עם קביים, בקושי ירד במטוס, ככה לאט לאט, הוא רץ אליו. מה קוראים לך? רוזנטל. זה אותו אחד שמרן לא התיר את אשתו, שלא יכלו להתיר אותו, תראו מה זה סייעתא דשמיא, שזיכו את הרב, תראו לכם אם הרב היה מתיר אותו, את אשתו. ואחר כך היה מגיע, איזה פדיחה היה, שרב יתיר חשבו. ככה הרב זכה לסייעתא דשמיא, שברוך השם שהוא הגיע. טוב, שימו לב, תראו, סומכים על ספק ספקה אפילו בשורי דאורייתא. זה ספק ספקה. גם בתורה סומכים. מה יותר ספק ספקה? רשב"א בתשובה בסימן ת"א כותב, ספק ספקה עדיף מרוב. זו הגרסה הנכונה, יש גרסאות שם. עדיף מרוב. יש לי ספק אחד. ספק אחד זה נהיה 50-50. בא עוד ספק, זה נהיה רוב. התורה מורחים אחרי הרוב. אז כל ההיתר של ספק ספקה זה רוב. לפי הסברה הזו, לפי הרשב"א, שזה ההיתר של ספק ספקה, לפי זה יוצא גם פה בספירת העומר. מה אכפת אם זה דאורייתא, דרבנן? תגיד אמת ספירת העומר דרבנן. יש לי פה ספק ספקה להחמיר. יש לי פה רוב. אולי כמו רבנו תם, אולי כמו רבי יוסי, כמו שהסברתי, ספק ספקה להחמיר. אז גם בדרבנן צריך להחמיר. זה סובר המשנה למלך, זה סובר הכנסת הגדולה. אבל אם נאמר, ספק דאורייתא לחומרא זה מדרבנן, כמו ההלכה.
כמו הריף, הראש, הרמב״ם, שזה רק מדרבנן. אז לפי זה, מה היתר של ספק ספקה? אומר הפני יהושע בפסחים, היתר הוא בגלל ספק דרבנן לכולה. הספק הראשון, ספק דאורייתא. מה זה נהיה? דין דרבנן. בא לך עוד ספק, זה נהיה ספק דרבנן לכולה. זה היתר של ספק ספקה. ואם ההלכה נפסקה, כמו שאומר הרדב"ז, שככה עסקים בפוסקים, שספק דאורייתא לחומרה זה רק מדרבנן, לא מהתורה, כמו מזה שלומדים, שרק ודאי התורה אסרה ולא התורה, לא אסרה ספק. אז לפי זה היתר של ספק ספקה זה בגלל ספק דרבנן לכולה. עדיין גם פה, אז גם אם נגיד ספק ספקה להחמיר, עדיין זה דרבנן. אם זה דרבנן, דרבנן, ספק דרבנן לכולה. זה הסברה שאומר אותה הגאון רבי יונתן לייבשיץ. קצת עמוק הסברה הזו. ומי שהבין, רואה מה זה התורה שלנו, מתוקים מדבש ומפצופים. ברוך השם, אין דבר כזה, לא בברית החדשה ולא בקוראן, כאלו פירושים נכבדים, מתוקים כאלו, אין שם. אני ברוך השם לא מכיר, לא פתחתי מעולם, לא קוראן ולא ברית החדשה. אבל אני מתאר לעצמי, התורה שלנו תורת אמת. כאלו פירושים יפים, ככה, פלפול כזה יפה, אין את זה בשום מקום, רק בתורה שלנו, חבדה גנוזה. אז לפי זה יוצא, אם נגיד ספק דאורייתא לחומרא מדרבנן, אז מועיל ספק ספקה להקל, ולא עשינו ספק להחמיר מדרבנן. לפי זה גם פה אצלנו מועיל. שמא בין השמשות, שמא זה לילה, יכול לספור ספירת העומר. יש לך להחמיר? אז מה, לא הולכים להחמיר, עדיין זה דרבנן. דרבנן לא הולכים להחמיר. ככה המסקנה. נמצא שמרן השולחן ערוך סובר בסעיף הזה, שספירת הזמן הזה זה מדרבנן. שבוע הבא, בלי נדר, אני אביא לכם עוד כמה ראיות. זה, אמרנו עכשיו, השיעור הזה, מה אני אעשה? הזמן קצר. צריך אולי את השיעור הזה לעשות אותו יותר זמן, אני לא יודע, אבל הזמן קצר. שבוע הבא אני אביא לכם עוד 2-3 ראיות שמרן סובר ספירת העומד רבנן, מרן השולחן ערוך. היום למדנו, כל השיעור כולו היה, שמתם לב, ראיה אחת, אמרנו. שמרן סובר ספירת העומד רבנן הזה דרבנן. כמה שזה דרבנן, לכן לא להגיד מצוות עשה, ולכן אפשר לספור בבין השמשות. ראוי להחמיר מי שיכול לחכות לצאת הכוכבים, הרי מרן כותב, וכן ראוי לעשות. אם מרן כותב ככה, כל אחד ואחד יחמיר על עצמו. אבל אם יש נקלע מצב כזה, שאם יחמירו וישכחו לספור את העומר, הנה חנמי יכולים לספור בבין השמשות. אני מברך את כל הציבור היקר בבקעת, ועסקו שנים רבות, למות טובות, גם הדיינים שכולם הגיעו, שעסקו עוד סייעתא דשמיא, ברוך השם שהם עוסקים בדברים כאלו חשובים, שעסקו לכוון על יבד האמת, שכולם יהיה פסח קשה ושמח, עסקו שנים רבות, למות טובות, אמן ואמן. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרן, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור ויגדל את כל הקהל הקדוש הזה, אלו שנמצאים כאן, אלו שמעו את השיעור דרך תחנות הלוויין, דרך רדיו קול חי, דרך רדיו מורשת, דרך קול בית יצחק, קול מרן, מקד העלמא יברך אתכון ויזכה אתכון וישמע בקוצר אתכון, שזכו שנים רבות, נעימות וטובות.